זה קודם כל בוקר טוב לכולם. אני חייבת קצת לשנות את האווירה הרגועה והמכילה. אני הגעתי מאוד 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 עצבנית היום לדיון. במיוחד לאור העיתוי הכל כך מעוות עידית. ביום רביעי האחרון אני העליתי הצעת חוק למליאת הכנסת שמדברת בדיוק בנושא הזה. לתקן את החוק הכל כך מעוות, חוק הנוער, טיפול והשגחה, שבעצם אוסר, יש חובת סודיות על כל מי שמטפל בילדים ונוער בבריאות הנפש, בין אם זה בדיקה, בין אם זה אשפוז, בין אם זה טיפול. אסור לדבר, אגב, אתם מפירים חוק, מי שיושב פה. יערה, מפירה חוק, עידית, גם את מפירה חוק, וכולכם פה מפירים חוק. אנחנו מדברים על ילדים שיש להם בעיה נפשית, או לקחו טיפול קל ואני אעלה את הצעת החוק הזאת, ולך עידית יש הצעת חוק דומה. אבל אתם יודעים מה? עידית הצביע נגד החוק הזה. עכשיו רגע, לא, אני אמשיך, אני לא הפרעתי לך. רגע, שנייה. אני לא הפרעתי לך, אז תני לי לסיים. שנייה, תעצרי. לא, אבל אני לא יכולה לעצור, כי אני לא הפרעתי פה לאף אחד. תעצרי. הקשבתי בעדינות, לא, אבל אני... לא, אני מבקשת שתעצרי. עידית, ואני מבקשת לתת לי לסיים. אבל אני יו"ר הוועדה. בוודאי, אז בואי ננצל גם עכשיו. רגע, לא, לא. בואי ננצל את זה גם עכשיו. אני לא אתן שיגידו דברים לא נכונים. הצבעת נגד החוק הזה, כמו עוד שישה אחרים מהקואליציה. אני קוראת אותך לסדר בפעם הראשונה. תוציאי אותי, מצוין, תוציאי אותי, כי אני בת משפחה פה, ואני מזדהה פה עם כל ההורים. ואני הגעתי לשנות, לא לדבר, לדבר ולדבר ולדבר. אז תקני אותי אחר כך, אני אסיים את המשפטים שלי. אני אתקן תוך כדי, כי את לא תגידי דברים לא נכונים בעיניי. אני אומרת דברים מצוינים, בדיוק אחד לאחד. לא. הצעת החוק שלי עלתה ביום רביעי. רגע, שנייה, שנייה. לבטל את הסעיף המזעזע הזה, שלא עולה כסף למדינה. אני קוראת אותך לסדר בפעם השנייה. את רוצה להוציא אותי גם החוצה? בוודאי, אם את לא תתני. לא, מצוין, אז אנחנו נצא החוצה. כי את לא נותנת, לא לחברת כנסת, שיודעת שהדבר הזה בתוך... ועדה, כן. בלי לתת להגיב. ואני לא מוכנה שעל שולחן הוועדה את תבואי. יש לך את היכולת להגיב אחרי שאני אסיים. לא, אני לא עושה. אני מחליטה. סליחה, עידית, אני לא עושה שום הצגה. שום הצגה אני לא עושה. זה מדם ליבי, ושלא תעיזי להגיד שאני עושה הצגה. אל תגידי עליי דברים לא נכונים. אין אף אחד פה במדינת ישראל, כולם רואים אותי פה. אני לא עושה הצגה, אני באתי לעבוד. את אל תגידי עליי דברים לא נכונים. לי שאני עושה הצגה. שמעת את זה? לא תגידי שאני עושה הצגה. מדם ליבי אני מדברת. וצריך לשנות. למחוק מספר החוקים חוקים שפשוט עושים אפליה בתוך החוק. יש חוקים שהם חשובים. אני הגשתי הצעת חוק יחד עם לא, אבל יחד עם ארגון בזכות. את האמת. לא עולה. את תתני להגיד אבל את האמת. שנייה, את לא נותנת לדבר. כי את לא נותנת לי לסיים. לא, כי את לא יכולה לבוא. אני יכולה לבוא. ולהטיח האשמות. אני יכולה להטיח האשמות. בלי שאנשים יוכלו להגיב לזה. עידית, ואני יו"ר הוועדה, ואת לא תטיחי בי האשמות. עידית, בלי שאנחנו נגיב לזה. את יודעת מה? אז אני רק אגיד לך שאת החוק הזה, אני העליתי ראשונה. רגע, שנייה. הצבעת נגד, לא, לא, עדיין, אני, תקשיבי, עידית. אז אוקיי, להיות כאן, לא, את יכולה להגיד בבקשה שאני לא, אני כרגע רוצה לסיים לא את הדברים שלי. לא. ולהגיד את לא תגידי שיש, דברים לא נכונים. אני אומרת סליחה, דברים מצוינים. חברת הכנסת, את החוק את שלי, לא בגלל לא שהוא שלי. אני מייצגת לא אלפי, אלפי, אלפי עשרות לא אלפי הורים שרוצים את החוק הזה לתקן. כמו את החוק לבחירת מקום אשפוז. כמו החוק ליום בריאות הנפש. חוקים שלא עולים שקל למדינת ישראל. שקל שבאים להפר את... אם את לא מוכנה לדון, להפר את הסטיגמה, ולהפר את הסטיגמה. את מוזמנת לדבר בשיח מכבד. שהיא מוציאה אותי על תחום, שהיא יודעת שבאתי... את לא יכולה להטיח האשמות, מבקשים ממך, אבל קוראים אותך לסדר פעם ראשונה. אז תעצרי רגע, כי את לא יכולה להטיח האשמות. את לא יכולה להטיח האשמות. אני יכולה להטיח מה שרה, אני לא מטיחה האשמות. אפשר להסתכל בערוץ הכנסת, בטלוויזיה, מה היה ביום רביעי האחרון? למה החוק הזה לא עבר בקריאה טרומית? את לא תגידי שאני הצבעתי נגד, כי אני לא הצבעתי נגדו. אני לא הצבעתי נגדו. אז את לא יכולה להגיד שאני הצבעתי, רגע שנייה, אז את לא יכולה להגיד שאני הצבעתי נגד, כי לא הצבעתי נגד, לא, את יכולה ללכת להוציא את הפלט של האנשים שהצביעו, אני לא הצבעתי נגד, ואני רק אגיד לחברת הכנסת מיכל וולדיגר, שהחוק הזה שאת הגשת, נולד מעבודה משותפת שלי ושל יערה ישורון, ואני הגשתי אותו לפנייך. את לא הגשת אותו לפניי. אני הגשתי אותו לפנייך. אוקיי, בוא נגיד. שלי, רגע, שנייה, מה? שנייה, הגשת שנייה. הגשת לפניי. לא. אני איתה, עידית, עידית, רגע, רגע, רגע. תתמכי השמות. סליחה. את תקשיבי לך. אני כל כך לא רודפת סליחה, את הנושא של קרדיט. חי, שלח. לא, ממש לא צריכה קרדיט. שלח, לא שלי. את פשוט מטיחה השמות. עבירי את החוק הזה. את יושבת גם אני אורי. הגעת ואמרת, אני לא באתי. אבל שום דבר לא נעשה. הגיע הזמן לשנות, לא רק לדבר. מספיק לדבר. בואי נשנה. את אמרת שהגעת בצורה אחרת לדיון הזה, עצבנית.
להפסיק את השיח המכבד. עושה דיונים ומדברים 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 ושום דבר לא נעשה. אוקיי, תודה רבה, חברת הכנסת מיכל וולדיגר. בשמחה, אנחנו מכבדים אותך, אנחנו נמשיך לכבד אותך, את רק לא יכולה להטיח האשמות. זה לא עובד ככה בכנסת ישראל. אנחנו עובדים ביחד ועובדים בשיתוף פעולה. לא עובדים ככה, אני מצטערת, אני ממש מתנצלת. זה לא דרך מכבדת, לא את ההורים שהגיעו. אנחנו הקדשנו דיון שהוא דיון עבור